הנושא שלנו היום זה יהיה תשעה באב, ט"ו באב, או בעצם חודש אב, כל חודש אב, צורה שלמה. בספר יצירה שמיוחס לאברהם אבינו, זה... אם יש לנו בגמרא משניות וגמרא, אז בקבלה, אז כאילו משניות זה ספר יצירה. והקבלה, כן, והגמרא זה הזוהר, פותח את זה יותר. עכשיו, שם הוא מדבר על האלף בית, חבית אותיות, והוא מחלק אותן, י' בית פשוטות, שבע כפולות ושלוש אימות. הי' בית פשוטות, כל המסגרות שיש לנו י' בית, 12 חודשים, 12 שבטים, 12 מזלות, זה הכל כנגד אותם הי' בית. כל אות, בורא עולם ברא את העולם באותיות, בדיבורים, דיבורים, עשרה מאמרות. הדיבורים הם בעצם מורכבים כל ממילים, משפטים מורכבים ממילים, וכל מילה מורכבת מאותיות. כל אות נותנת את הדבר שבה. בספר יצירה הוא מביא שמה שיסודן של הי' בית האלה, זה בכוחות שנמצאים בגוף האדם. ראייה, שמיעה, ריח, שיח, ועוד ועוד. י' בית. אם מסתכלים על י"ב חודשים, וכנגדם יש לנו י"ב כוחות בגוף של האדם, תפקודים כאלה, סוגי תפקודים, אז לפחות לפי האריזה על בעבור מבינה, כנגד חודש אב, יש לנו את הדבר שנקרא שמיעה. לשמוע, שמיעה. במזלות, אנחנו יודעים, חודש אב זה מזל אריז. אבל בחודש אב, הכוח שלו זה שמיעה. שמיעה. זה דבר שצריך לשים לב אליו. מה זה שמיעה? מה זה הדבר הזה? כבר אנחנו יכולים לשים לב שחודש אב הוא מתייחד בסיפור של המרגלים. חמישה דברים ראו את אבותינו בי"ז בתמוז וחמישה בתשעה באב. הדבר הראשון שקרה בתשעה באב, ברשימה של החמישה, זה חטא המרגלים. והמרגלים, יש, אפשר לחלק את זה לשניים. יש את המרגלים, מה הם עשו, ויש את עם ישראל. המרגלים באו ואמרו לשון הרע, הם הוציאו את דיבת הארץ, הם דיברו. הם דיברו, וכלב ויהושע גם דיברו. המרגלים אמרו, כי חזק הוא ממנו. כביכול, הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לנו. וכלב ויהושע אמרו, לא ככה. ויהושע בן נון וכלב בן יפונה, ויאמרו אם חפץ השם בנו, והביא אותנו אל הארץ הזאת, ונתנה לנו. אך בהשם אל תמרודו. הקדוש ברוך הוא, אם הוא רוצה, הוא מכניס אותנו לשם. אל תמרדו בהשם. זה היה דיבור של כלב יהושע, ויש דיבור של המרגלים. עם ישראל, כשהם שומעים את הדיבור, הם שומעים את הדיבור. השמיעה שלהם היא השמיעה לא טובה. הם שמעו דבר לא נכון. הם שמעו את דיבת הארץ, ואותה הם קיבלו. החטא של המרגלים, שאתם בחיתם בחייה של חינם ואני אקבע לכם בחייה לדורות, זה בעצם היה חטא של שמיעה. המרגלים, עליהם כתוב שהם הקדימו פה לעין. לכן במגילת איכה, האות פה קודמת לאות עין, בסדר א' ב', למרות שהעין קודמת לאות פה, עין פה. מגילת איכה בשלושה פרקים, הפה קודמת לעין. הם הקדימו פה לעין, הם דיברו מה שהם לא ראו. בדרך כלל אדם רואה, ואז הוא אומר את מה שהוא ראה. הם אמרו את מה שהם לא ראו. זה המרגלים. אבל עם ישראל, עם ישראל החטא שלו היה בשמיעה. החטא שלו הייתה בשם שמעו לא טוב, שמעו דבר לא נכון. ויבכו העם בלילה הוא. אז זאת אומרת הגמרא, אמר רבא, אמר רבי יוחנן, אותו הלילה ליל תשעה באב היה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בריתם בחייה של חינם, ואני אקבע לכם בחייה של דורות. נחרב הבית בראשונה או בשנייה, חודש אב, חודש אב, חודש השגיאה הראשונה, הבניין אב של כל החודש אב הזה, שמיעה לא נכונה. הייתה צריכה להיות שמיעה נכונה, הייתה שמיעה לא נכונה. כשהמהר"ל מדבר על הגלות, אז הוא אומר שהמושג גלות הוא בעצם מורכב משלושה אלמנטים. הוא מורכב משלושה דברים, בצורה שכלית. הוא אומר בגלות, דבר ראשון, מאבדים את המקום.
כל אומה, הקדוש ברוך הוא, יצא לגבולות עמים, למספר בני ישראל, לכל אומה, משבעים לשון, יש להם מקום שעל הגלובוס שם צריכים להיות, זה שייך אליהם. בגלות מאבדים את המקום. עכשיו, מקום זה לא דבר מקרי. אין לך דבר שאין לו מקום. לכל דבר יש מקום, והמקום קשור לדבר עצמו. למשל, בגט כותבים שם האדם ושם מקומו. שם המקום זה מגדיר את ה... זה כמו חלק מהאדם. האדם במקומו זה הגדרת האדם. קוראים לו פלוני, בן פלוני, ממקום פלוני. זה חלק מהאדם, המקום. המקום זה... לכל דבר יש לו מקום. בגלות מאבדים מקום. דבר שני שאנחנו מוצאים בגלות, בגלות יש פיזור. עם ישראל מתפזר. אל לפה ואל לפה ואל לפה. לא כולם נמצאים במקום אחד. זה פיזור. זה עוד דבר שבגלות. אפשר לאבד את המקום, אבל כולם נשאר במקום אחד. אי שם בעולם, אבל כולם מקובצים. לא. חוץ ממה שאיבדנו את המקום, אנחנו גם מתפזרים. דבר שלישי, אנחנו משתאבדים. אנחנו לא שייכים לעצמנו. עושים בנו, כאילו אנחנו רכוש של מישהו. ברצותם נותנים לנו לחיות, וברצותם לוקחים לנו את החיים. הורגים, חומסים, גוזלים, אונסים, עושים הכל לעם ישראל, לאורך ההיסטוריה. בעצם זה שלושה דברים, שלושה אלמנטים שיש בנושא של גלות. אנחנו משועבדים, אנחנו מפוזרים, ואנחנו לא במקומנו. שלושה דברים. וזה מאוד מאוד מדויק כשאנחנו מתפללים בברכה של תקע בשופר גדול. תקע בשופר גדול מדברת על הגלות, קיבוץ הגלויות. תקע בשופר גדול לחירותנו. מה זה חירותנו? זה ההפך משעבוד. אנחנו משועבדים, אנחנו לא שייכים לעצמנו. תקע בשופר גדול לחירותנו. זה כנגד השעבוד. וסנס לקבץ גלויותינו. אנחנו מפוזרים. תקבץ אותנו יחד. וקבצנו יחד מארבע כנפות הארץ. לארץ יש ארבע כנפות, לאיזה ארץ? ארץ ישראל זה כמו מרכז העולם, ירושלים והמרכז, הכל זה מרכז, מרכז הצלים של העולם, אבן השתייה, שממנה מושתת כל העולם. לקבץ אותנו אבל מארבע כנפות הארץ, אל ארץ ישראל. בנוסח ספרד, אז מוסיפים כאן עוד מילה, וקבצנו מארבע כנפות הארץ לארצנו. בנוסח אשכנז המילה ארצנו לא נמצאת. אבל בנוסחים או יותר מאוחרים מוסיפים לארצנו. אבל זה גם בלי זה, זה גם מובן. מארבע כנפות הארץ, יש ארץ ויש לה ארבע כנפות. לא. להתקבץ ביחד. תקע בשופר גדול תופס את כל שלושת הדברים האלה. לחירותנו, שלא נהיה משועבדים, וקבצנו יחד שלא נהיה מפוזרים, ואנחנו רוצים מארבע כנפות הארץ, לנס לקבץ גלויותנו מארבע כנפות הארץ, אנחנו רוצים להגיע לארץ ישראל בחזרה אל מקומנו. לא להיות מפוזרים בארבע כנפות הארץ. אלא בארץ ישראל, המקום שלנו. ויש גם מדרש כזה. במדרש, גם המהר"ל מביא אותו. על ברית בין הבתרים, ויאמר השם לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ידוע תדע. מה זה ידוע תדע? תדע. ידוע תדע. אומר המדרש, ידוע שאני מפזרן, תדע שאני מכנסן. ידוע תדע. תדע, זה הולך להיות זה, תדע. דבר ראשון, אני מפזרן, דע לך, אני מכנסן. ידוע שאני ממשכנן, תדע שאני פורקן. יש לנו משכון. משכון זה בעצם חפץ שהוא שלי, לקחתי הלוואה. ועד שאני משלם אותה, אני נותן חפץ שלי למישהו אחר. אז החפץ נמצא לא במקום שלו. החפץ שלי צריך להיות אצלי, הוא לא אצלי, זה איבוד מקום. ידוע שאני ממשכנן, תדע שאני פורקן. ידוע שאני משעבדן, תדע שאני גואלן. יש את השיעבוד. שיעבוד זה שאנחנו לא שייכים לעצמנו, אנחנו משועבדים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני גם גואל אותם. אני יוציא אותם מזה. שלושה אלמנטים בגלות. מה העיקרי? מה עיקר הגלות? הפיזור? העיקר זה השיעבוד? העיקר זה העיבוד המקום, שארץ ישראל לא אצלנו? מה הדבר העיקרי בנושא של הגלות? מה העיקר ומה התפל? יש את כל השלושה, אבל מה העיקר? מצד אחד השיעבוד זה הכי כואב, הכי קשה. צריך להבין, בקצה הקיצוני של השיעבוד נמצאת שואה. בשואה בעצם השתמשו, עשו איתנו, כאילו אנחנו החליטו מה לעשות איתה. לא צריך את החפץ הזה, זרוקים אותו לפח. משמידים אותו.
זה הקצה הנורא של השיעבוד. זה נראה לכאורה הכי, הכי קשה, השיעבוד. עיבוד מקום, ארץ ישראל, זה גם דבר קשה. אנחנו יודעים שכל התורה היא ניתנה רק לארץ ישראל. קיום תורה ומצוות צריך להיות בארץ ישראל. אין קיום תורה ומצוות בעצם בחוץ לארץ, זה לא מקום העבודה. זה שאנחנו מקיימים מצוות בחוץ לארץ, אז כתוב בספרים הקדושים, זה גם רש"י כזה, ויש רמב"ן כזה, וכנראה זה גם חז"ל. הציבי לך ציונים, כביכול שלא תשתכח, צורת יהודי. אז ממשיכים לעשות את הכל, מה ששייך בחוץ לארץ, אז עושים. אבל זה לא המקום לעשות את זה, המקום זה בארץ ישראל. רק בארץ ישראל. לבוא לארץ ישראל זה לא רק מצוות יישוב ארץ ישראל. יש כאילו או מצווה ליישב את הארץ להיות פה. לא, כל התרי"ג זה פה. לא בשום מקום אחר. לכן כולם מתאבות תמיד לחזור אל הארץ. אז איבוד מקום זה גם טרגדיה. בסך הכל הרי באנו פה לעולם לקיים תרי"ג מצוות. המקום זה פה. הפיזור נראה דווקא הדבר הכי פחות משמעותי. בסדר, מפוזרים. אז זה כולם בזימבבואה או בהונדורס, אז כולם... מפוזרים, קצת פה, קצת פה. זה לא נראה כל כך. אבל זה הדבר העיקרי של הגלות, הפיזור. כמה שזה נשמע פחות נוראי, אבל זה עיקרו של הגלות, הפיזור של עם ישראל. איפה אנחנו רואים את זה? בחתימה של הברכה. ברוך אתה השם, מקבץ נדחי עמו ישראל. תמיד החתימה היא, כן, חותמים מעיקר הברכה. אי אפשר לחתום חתימה של ברכה, לא מעניינה של הברכה. עניינה של הברכה זה החתימה. אם יש לי ברכה ארוכה, אני רוצה לדעת מה הפואנטה כאן, מה הנקודה. תסתכל לחותמים. החתימה, ברוך אתה השם, זה העיקר של הברכה. מקבץ נדחי עמו ישראל. אנחנו לא נהיה מפוזרים. שלא נהיה מפוזרים. זה עיקרה של הברכה. וזה קצת קשה להבין מה פה, מה כל כך נורא בזה שאנחנו מפוזרים. בסדר, עדיף להיות ביחד. מה פה הפיזור? איפה הפיזור פה הוא כל כך בעייתי? איפה הפיזור? ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. גם המן תופס את הנקודה הזאת כגנאי לנו, מפוזרים. זה בדיוק מה שהכי חמור להגיד עלינו, מפוזרים. בסדר, אלה פה, אלה פה. איך אומרים, היום זה תעשייה שלמה לפזר אותנו. 25 מיליון איש אמורים לעבור בבן גוריון השמה. רק מי שרק יכול, יש לו גרוש ורבע לחבר, כבר טס לחול. להתפזר, להתפזר. זה, מה כל כך נורא בזה? אנשים דווקא מאוהבים בזה. תן לי ללכת לקצה העולם, לתפוס טיפה שקט. אבל הפיזור זה עיקר העניין של הגלות. מה הנוראות שבזה? תפקידו של עם ישראל בעצם זה להתקבץ כולו ביחד למשימה אחת. אחת. קיום תרי"ג מצוות, בסוף בסוף הכזה זה לגלות את כבוד השם בבריאה. והתפקיד של כל אחד הוא תפקיד ייחודי. לא כולם עושים את זה באותה מידה, באותה הדרך. אבל כולם ביחד מתואמים. יוצרים את השלם, את האחד השלם. ברגע שהם מתפזרים, אז אומר שאין קשר בין החלקים. אז אי אפשר לתפקד. כשאנחנו מפוזרים, הפיזור, החלוקה בינינו, כן? אותו שנאת חינם אם תרצו, אותו חלוקה פנימית שחותכת את עם ישראל מבפנים, היא זו שמאפשרת לאבד את המקום. אתם לא שווים את המקום הזה. החלוקה הזו שבינינו, שאנחנו לא עושים את התפקיד שלנו כמשהו אחד שלם, אחד שלם, היא מה שמאפשרת לנו להשתעבד. אחרת מי אכל לגעת. הפיזור זה העיקר של הגלות. פה נמצאת הנקודה של הגלות, הפיזור דווקא. בהמשך זה יגרום לאבד את ארץ ישראל, זה יבוד לשיעבוד, זה יגרום לשיעבוד, זה יגרום להרבה הרבה צרות. אבל עיקרה של הגלות זה החלוקה, החלוקה הזו שהיא לא עובדים בצורה מתואמת, אין אחד שלם פה שעובד. ויהי בישורון מלך בית הספר השם יחד שבטי ישראל. יש את בית שבטים, ועם ישראל לעולם, מעולם לא היה מושג שנקרא אחידות. כולם שווים. אין דבר כזה. לא יכול להיות דבר כזה. כל יהודי הוא מיוחד, יש לו את החלק המיוחד שלו. איש, אישה, ילד, ילדה. כל אחד יש לו תפקיד אחר, לא כולם אותו דבר. אין אחידות. אין לא אחדות, אחידות. יש אחד.
כולם ביחד, כל הפרטים מצטרפים ביחד לייצר אחד שלם. אז יש אחדות, לא אחידות, וזה הבדל גדול. היום כל השפה שהעולם מדבר, והשפה שהעולם מדבר זה שפה שהיא נגד התורה. זה עולם של אחידות, כולם שווים, כולם שווים, כולם אותו דבר, כולם אותו דבר. אין דבר כזה, כולם טובים. לא יכול להיות דבר כזה. אי אפשר. יש, כל אחד הוא מיוחד, רק הוא, וכל אחד בצורה המיוחדת שלו, וכל אחד עובד בצורה שלו. כולם ביחד, כן? כל מוצר תעשייתי מורכב מהמון חלקים, שרק כולם ביחד יוצרים את המוצר הזה. עם ישראל שלו את בית שבטים, כל שבט יש לו עניין מיוחד. אופי מיוחד, עבודה מיוחדת, נוסח תפילה שונה מהשבטים האחרים, כל אחד. אנחנו, אריזל אומר לנו, יש היום 5 נוסחים, אבל כשהיה י"ב שבטים, היה י"ב נוסח תפילה. י"ב זה מושג גדול. היום מתחלק י"ב שעות, הלילה מתחלק י"ב, זה חלוקה אמיתית. אז מה, כל השבטים זה מחלוקת? לא, כולם ביחד יוצרים אחד. אחד, בני יעקב, כולנו איש אחד, כולם ביחד יוצרים, כמו להבדיל, צבא. כל היחידות הן חשובות, כולם חשובות. הקרביים הכי קרביים, בלי אגב הפסנאות, לא יכול לתפקד. זה כולם ביחד. מי יותר חשוב? האקדח או הכדור? הגפרור או הסיגריה? אין, זה בלי זה לא יכול לעבוד. זה חייב להיות רק הביחד יוצר את השלמות. אז זה אחדות, לא אחידות. היה אחד כזה שרצה אחידות. הוא אמר, כי כל העדה כולם קדושים, ובתוכם השם, ומדוע אתם תעשו על קהל השם. היה אחד כזה. זה מסר מאוד קליט, הוא תופס את האנשים, הוא שובר אותם. כולם קדושים, כולם אותו דבר. מה פתאום יש משה, יש אהרון, יש כהנים, מה זה הדבר הזה? כולם קדושים, כולם כהנים. אתם יודעים מה היה הסוף שלו? אין דבר כזה. אין דבר כזה, משה יוצא מגדרו, עם בריאה עברה השם, פצתה אדמה את פיה. שתבלע אותה. משל לא היו מעולמים, זה דבר שהוא נגד הבריאה. הבריאה כולה בנויה בהיררכיה. עד הבורא, שהוא למעלה כל. אבל כולם ביחד יוצרים אחד שלם. זה כלל ישראל. ויהי בישורון מלך ויתאסף ראשיה מיחד שבטי ישראל. זה רק היחד של כל השבטים. והמלך, ויהי בישורון מלך, המלך התפקיד שלו זה לאסוף את כולם למשימה אחת. אתה את זה, אתה את זה, אתה את זה, וככה כולם ביחד עושים מה שצריך לעשות. הרמב״ם, ספר המצוות, על המצווה הסונות עושים עליך המלך, אז הוא אומר, התפקיד של המלך זה, נקרא לכם בפנים, שציוונו למנות עלינו מלך מישראל יקבץ כל אומתנו ויניגנו. הוא אמור לקבץ את כל החלקים ביחד ולהנהיג את זה, כמו, ולא כמו עגלה שכל סוס מושך לכיוון אחר. צריך אחד שינהל את כל הסיפור הזה. זה התפקיד של המלך. זה הכל. זה הכל. אחד, לא אחיד, אחד. המושג שמיעה, שמיעה, אוזן. האוזן היא שומעת. אבל האוזן זה כלי שהוא קלט. הוא קולט עברות. אבא, גדה, זאבה, אבא. האוזן קולטת את העברות ונכנס אל המוח, והמוח מצרף עברות למילים. מילים, הוא מצרף מילים למשפטים, שם פסיק עם נקודות, סימני קריאה, סימני שאלה, יוצר משפטים. משפטים נותן להם, נותן משמעות. לכל עברה בפני עצמה אין שום משמעות. אין לה שום משמעות, אפשר להבין שום דבר. נסיתם פעם לי. ילד קטן שלו מתחיל ללמוד לקרוא, הוא לא מחלק את המילים, והוא קורא את העברות. קשה להבין מה הוא אומר, מה הוא קורא שם. השמיעה עניינה זה לצרף, לקבץ את כל העברות וליצור ממנה המשמעויות. ליצור את המשמעות זה החיבור. זה המשמעות של שמיעה. השמיעה היא תמיד מתייחסת אל החלק השכלי של השמיעה. ולא ידעו אחי יוסף כי שומע יוסף אותם, כי המיליץ בין אותם. יוסף מדבר עם האחים. ואז האחים מדברים אחד עם השני, והם מדברים דברים שיוסף לא אמור לשמוע. אז כתוב בתורה, ולא ידעו אחי יוסף כי שומע יוסף אותם. למה? כי המיליץ בין אותם. מה לא שומע? הוא איתם בחדר, מה הוא חירש? מה הם חשבו? הם לא ידעו שהוא מבין אותם, כי שומע יוסף אותם, הם לא ידעו שהוא מבין אותם.
והם דיברו בלשון הקודש, הוא דיבר איתם מצרית, והיה מיליץ בין אותם, היה מתרגם, מתורגמן. אז כשהשיחה התנהלה, היה מתורגמן שתרגם. וכשהמתורגמן לא תרגם, הרגישו בחופשיות לדבר בשפה שלהם, הוא לא מבין הרי. ולא ידוע אחי יוסף כי שומע, שומע זה מבין. ההבנה זה החיבור של כל העברות אל רעיון, אל משהו. אז אם כל עם ישראל אמרנו, הוא לא אחיד, אלא הוא אחד, זה קיבוץ של כולם ביחד, למשימה אחת גדולה, שמיעה זה בדיוק זה. שמיעה זה לאסוף עברות, לחלק אותם למילים, ומילים למשפטים, ומשפטים לרעיונות, וליצור איזשהו... כל הדברים האלה, לקבץ אותם ביחד וליצור משהו אחד שלם. כשאם אתה מחלק את המילים, איבדת את העניין. אפשר להבין שום דבר. השכל יודע לעשות, זה הכוונה שמיעה. שמיעה. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. לא ראו ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שמע ישראל, השם אלוקינו. מה זה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד? אז כל הסידורים, אם תראו, יש פירוש, השם, אדון הכל, וזה וכו', אלוקינו, תקיף בעל הכוחות, משגיע, מפרט אולי, כל מיני מילים. אחד, אחד יחיד. כל אחד מאיתנו זה הרבה אנשים. אנחנו רגע אחד כאלה, רגע אחד כאלה. אנחנו גם רוצים להיות כאלה, וגם רוצים להיות כאלה. אנחנו רוצים להיות חזון איש, רוצים להיות גם שחקן כדורסל, אנחנו רוצים להיות מוצלחים בעסקים, רוצים להיות גם כן צדיקים. אנחנו מפוזרים. אנחנו אוהבים להסתגף, אבל אנחנו אוהבים גם ליהנות. אנחנו אוהבים לישון, אבל אנחנו אוהבים להיות ערים. אנחנו המון המון דברים שמשתוללים בתוכנו, ואנחנו כמו זה משוגעים על הרצף, זזים. ואין לנו איזשהו משהו שמאחד את הכל. אין איזשהו משהו. אבל יש משהו אחד שאמור לאחד את הכל. השם אלוקינו, השם. כשאדם הוא מכוון, כן, כל החיים שלי, המטרה של החיים שלי, זה אני פה בתפקיד, אני לא פה לעצמי. אני פה בתפקיד, התפקיד שלי זה לגלות את מה שבורא עולם רצה שאני אגלה בעולם, אני בכל שנייה בתפקיד. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, בעומק, בעומק של המשפט הזה, זה שאני אוסף את כל מה שקורה סביבי וכל מה שאיתי ונותן לזה הכל תחת קונטקסט אחד. השם אלוקינו, השם אחד. יש משהו שמאחד את כל החיים שלי למשימה אחת גדולה. זה שמע, קבלו עליכם, קבלו עליכם ישראל. השם אלוקינו השם אחד, זה קבלת עול מלכות שמיים, זה הקבלה פה. שאני לא אני ויש הוא, אלא אין אני, הכל זה רק הוא. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, זה לאסוף את כל הפרטים של החיים שלי תחת כותרת אחת, השם אלוקינו. וזה שמע, שמע. שמע, זה לקבץ את הכל. אין רגעים שאני כזה ורגעים. יש רק לך משימת חיים אחת. אני תחת תחת זה אני עובד. זה... כל שמע ישראל חוויה. כי כל אדם רק אוסף את עצמו, כן? בבוקר אומר שמע ישראל, לקראת היום שהוא, כל התוכניות שיש לו. הוא אומר, ריבונו שלם, אני מסתכל על היום שיש לי, אבל שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אני בסך הכל, אני הכל של... הכל אתה. הוא גומר את היום, שעת ערבית. הוא הולך להחזיר את הנשמה שלו עוד מעט לבור עולם בשינה. זה אחרי כל היום. הוא אומר, שמע, כל היום הוא התברבר, הלך לפה, הלך לשם, עשה, השתגע, התפרק, התפזר. ואז הוא אוסף את כל היום שלו לבור עולם. אני עוד פעם, אני מאפס את עצמי, אני מאתחיל את המערכת. השם אלוקינו, השם אחד. אבל הכל זה שמע ישראל, שמע, שמיעה. מה זה שמיעה פה? מה זה השמיעה? מי שומע? דבר לעצמי. שמיעה זה הקיבוץ, האיחוד של הכל, זה איחוד. זה העניין של שמיעה. הרעיון של שמיעה זה לקחת המון המון מקבץ של דברים ולאחד אותם. זה הרעיון שעומד מאחורי המילה שמיעה. חוש הזה, חוש השמיעה. הזוהר, כן? אני לא יודע אצל הספרדים איך אומרים. בנוסח ספרד, לפני תפילת תרבית של ליל שבת, מביאים קטע מהזוהר. לפני ברכו. כגוונה, ככה זה נקרא. יש קטע, קטע מהזוהר, אומרים אותו. אז שם זה בעצם על קריאת שמה. קודשא בריך הוא אחד. לילה לא יתיב על קורסיה דיקריה דיתאבינת אי ברזה די אחד. כאילו קודש ברוך הוא לא יושב על הכיסא עד שהכל לא בסוד של אחד. והאוקים נרזה דה השם אחד ושמו אחד. ועם ישראל, כן, זה ארוך, זה קטע ארוך, עם ישראל עומדים כנגדו ומקבלים על עצמם להתאחד. כל הבריאה למטה, עליונים ותחתונים, כולם בסוד של אחד, ממליכים את בורא עולם מעליהם.
זה הסוד של השם אחד ושמו אחד. קיבוץ כל הפרטים לאחד. זה מה שיקרה בעצם לעתיד לבוא. והיה השם למלך על כל הארץ ביום ההוא, יהיה השם אחד ושמו אחד. היום זה לא נראה לנו ככה. היום כל אחד מושך את העגלה לכיוון שלו, זה רוצה ככה, זה רוצה ככה, דרך יש שם צריך. לא בכל פעולה שבעולם נעשית זה נראה שתחת הכותרת השם אחד ושמו אחד. ממש לא. ממש לא. אבל ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אז יראו וראו כל בשר יחד כפי השם דיבר. יבוא רגע שזה כבר לא יצטרכו אנחנו לשמוע, לקבץ. אנחנו צריכים עכשיו כל דבר לראות איך זה שייך לייחוד השם. זה קשה, כי העולם לא נראה כזה. ואנחנו צריכים לעמול על עצמנו, שמע ישראל השם, קבלת עול מלכות שמיים, לעתיד לבוא בלי עבודה. וראו כל בשר יחד, כפי השם דיבר, תראו את זה. זה, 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 זה. אחד, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, הכל פשוט, ברור. אז זה כבר ראו. העין היא לא צריכה לקבץ, פשוט רואה, פותחים את העיניים ורואים כל התמונה, רואים חדר, שלמות, העין רואה. בשמיעה, אתה מקבל את זה בראייה, הברות. הברה, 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 הברה. אתה בשכל מחלק את זה למילים, למשפטים, לרעיונות, למשמעויות, מקבץ את זה. זה היום. שמע ישראל, שמיעה. עבד, אדם נקרא עבד, מושבר לו יד, צריך לשלם לאדון שלו את דמי היד, עבד כנעני, מושבר לו רגל, עושים עומדן, כמה עולה עבד עם רגל, עבד בלי רגל, את ההפרש הזה משלם לאדון. אם הוא חירש את העבד, גרם לו חירשות, משלם לו דמי כולו, זה עבד לא שווה כלום. כאילו הרג אותו. שמיעה? שמיעה. אצלנו ראייה זה הרבה, שלא יודע מה יותר גרוע, להיות עיוור או להיות חרש? עיוור. חרשו נותן לו דמי כולו. כי לעבד אין חיים של עצמו. כל פרטי היומיום שלו שייכים לאדון. התקשורת שלו עם האדון זה לא בראייה, זה בשמיעה. ברגע שהוא חרש, תקת אותו. האדון איבד את העבד. איבד אותו. משל הרג אותו. עד כדי כך, שמיעה, הכוח הזה של שמיעה. אנחנו יודעים גם שאנשים עיוורים ואנשים חרשים, למי יש חסכים סביבתיים יותר גדולים. הפגיעה שלהם, הפגיעה ב... היום באמת גם החרשות יודעים מאוד לטפל בה. שפת חרשים, שפת... יש כל מיני אפשרויות איך לתקשר, לעקוף את הבעיית השמיעה. אבל אחד שבאמת לא שומע ואחד שבאמת לא רואה, זה שלא רואה הוא אדם רגיל, הוא לא רע, הוא לא רואה. אבל אדם שהוא חרש ולא נותן לו, לא מתווכים לו איזושהי שפה אחרת שתהיה לי תקשורת, הוא אדם שהוא מוגבל. זה יגביל אותו שכלית. כי הקליטה של התוכן היא דרך האוזן, לא דרך העין. היום, ברוך השם, יש את כל השפות האלה שמתגברים. לא יודע מה מכשירי שמיעה, מדבר על שפת חרשים. אפשר לדבר עם חרש בלי שהוא שומע, ולהעביר אליו את כל מה שאנשים אחרים שומעים, אפשר להעביר לו את זה דרך אחרת. אבל בלי זה, מנטלית הוא נפגע. כי הקלט הוא בעיקר בשמע, לא בראייה. זה העיקר, זה העיקר. בתיקוני זוהר כתוב, בראשית ברא אלוקים. כל הבריאה זה שם אלוקים. אלוקים זה גימטריה הטבע. אומר הזוהר הקדוש, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. המילים מי אלה זה אותיות אלוקים. שאו מרום עיניכם וראו מי אלה. אתם רואים את כל האלה, ממי זה? התשובה היא אלוקים. הוא בעל הכוחות כולם. כל מה שאתם רואים, אבל הבית על הכל זה אלוקים. מי אלה זה אלוקים, זה המילה אלוקים מורכבת מהמילים מי אלה, כל האלה של מי אלוקים. וזה בראשית ברא אלוקים, זה מי ברא את הבראשית, מי ברא אלה, מי ברא את כל זה, אלוקים, אלוקים. אומר הזוהר הקדוש, שאו מרום עיניכם וראשי תיבות, שמע, שאו מרום עיניכם, זה קריאת שמע.
לראות את כל מי האלה, הוא רואה את כל העולם, לצרף את זה אחד, זה שמה, צאו מרום עיניכם, תחבר את הכל ביחד, חיבור הזה זה שמה. דה קריאת שמה, ככה אומר הזוהר. דמייחדים ישראל לקודשה בריחו פעמיים, פעמיים ביום. פתח רבי שמעון ואמר, ראשי תיבין, שאו מרום עיניכם, שחרית מנחה ערבית, תלת צלותים, שלוש תפילות ביום. אדם בתחילת היום, תפילת מנחה זה בעצם סוף היום, ותפילת ערבית זה כשהוא נכנס לשינה, זה הקדמה לה, כשמאבדים את הקונטרול, מוסרים את השכיבים. אבל כבוקר, לפני שהוא יוצא לדרך, יש לו תוכניות, הכל זה אלוקים. עשה מה שעשה, כוחי בעוצם ידי, הוא מגיע תפילת המנחה, הכל אתה בורא עולם. כל מה שהיה, כל מה שזה, מה שהצלחתי, מה שלא הצלחתי, הכל אתה. אחד אחד זה יצחק, יצחק הוא מקריב קורבן. קורבן זה אדם לוקח משלו, הוא מרגיש שזה הוא נותן, ואז הוא מבין לו, זה הכל של בורא עולם, הכל של הבורא. כל מה שהיה, הכל שלו. ערבית זה יעקב, לא, בלי הפרטים. שאו מרום עיניכם, לחבר את כל התפילה, הבריאה כולה, כל היום. שחרית מנחה ערבית, שאו מרום עיניכם, שחרית מנחה ערבית. כך אומר הזוהר הקדוש, חיבורים, חיבורים, לדעת לחבר. רק כשנדע לחבר את הכל, נבין את המשמעות של הבריאה. הבריאה מדברת, הבריאה נבראה במאמרות. המאמרות הבריאה זה אומר שהבריאה לא מפסיקה לדבר. הבעיה היא שאנחנו חרשים. אנחנו חרשים. לא חרשים לגמרי, אנחנו שומעים העברות, רואים את זה, וואי איזה יופי, רואים את זה, וואי איזה יופי. אנחנו לא יודעים לחבר את הזה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, מי אלה, אנחנו לא יודעים להפוך ממי אלה לאלוקים. אנחנו לא יודעים לחבר את כל הדברים ביחד. יכולת השמיעה שלנו לקויה. יכולת השמיעה לקויה, שמיעה. עד החורבן, הייתה נבואה. הנבואה זה גם כן הנביא מדבר את דבר השם, הוא מדבר. אבל הוא מדבר בצורה מאוד ברורה, כי הוא רואה מה השם רוצה, שמראה לו מראה. זו דרגה הרבה יותר גבוהה. משם ואילך, מי שפסקה הנבואה, מכאן ואילך, את אוזנך ושמע דברי חכמים, כך אומר, כך כתוב במשלי, וככה גם כן כתוב בסדר עולם רבה. מי שפסקה הנבואה, מה עכשיו? את אוזנך ושמע דברי חכמים. צריך להאזין, להקשיב לדברי החכמים. כי עד עכשיו כבר לא אומר לך, זה ככה, זה ככה. אלא זה לצרף פרטים, יש משהו פה, כי הכל בהסתר. צריך להוציא דברים, להבין אותם לעומק. ולדעת לחבר את כל מה שאתה רואה לזה רצף אחד הגיוני. זה מאוד קשה. זה מאוד קשה. אתם תראו, אנשים, הרבה אנשים אומרים לי, בטח אמרו לכם, שאלוקים יראה לי. רוצים לראות. זה היה התקופה, זה נגמר. אנחנו פה לא שווים את זה. עכשיו התפקיד כמו שדיברנו זה ההפך. זה בלי לראות. ובזה מה שנקרא חכם עדיף מנביא. נביא רואה ואומר מה שהוא רואה. החכם לא רואה כלום. אבל הוא... מצרף את הפרטים, הוא לומד כל דבר לעומקו, מה זה אומר, מה זה אומר, מה זה אומר, מה זה אומר, וביחד הוא מוציא איזושהי משמעות עמוקה יותר. הרבה אנשים ראו את זה לפניו, אף אחד לא חשב על זה, וגם אחריו לא יחשוב על זה. מכאן ואילך, את אוזנך, תקשיב, תקשיב. תקשיב. כן, הבאנו את זה, שכתוב מי כמוך באלים השם. היה דבר רבי שמואל, מי כמוך באילמים השם. מאז חורבן הבית, מה ששולט בבריאה זה אילמות, בורא עולם לא מדבר כבר. אין דברי נבואה יותר, אין דיבורים ישירים. עכשיו הכל זה בהלם, צריך רק להקשיב טוב טוב טוב, להקשיב לעומק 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 לבריאה יצא ומתוכה, לראות את מה באמת. דבר שהוא קשה מאוד, דבר שהוא קשה מאוד וגבוה מאוד. אומר הרבנו יונה, את אוזנך ושמע דברי חכמים. תיתן לבבך להבין עיקר כוונתי בכל דבר, ולאיזה מסילה אני מתכוון להגיעך, כי הדברים עמוקים, ולא תגיע לכוונת עניינם עד שתשים לבך להשכיל ולהתבונן בהם. השמיעה זה כוח שהוא לחבר פרטים בתוך האלם גדול, זה קשה להפריד המוץ מהתבן ולקלוט מה באמת הולך פה. וזה מה שקורה לרוב האנשים בעולם, שהם מתברברים, מאבדים את עצמם, מאבדים. מה קרה לנו במתן תורה?
מתן תורה ועולם מתגלה אליהם. כל העם רואים את הקולות. קולות הם נשמעים, קולות לא נראים. שם השמיעה הייתה כל כך ברורה שראו קולות. אנחנו לא יכולים לדמיין דבר כזה. שמיעה היא תמיד את פעולת הצירוף של העברות. השמיעה היא כל העברה לעצמה היא כלום. את העבודה אני עושה כשאני מצרף את זה למילים, עברות למילה ועוד מילה ועוד מילה ולמשפט ולתוכן ומה זה אומר, וזו העבודה אצלי בתוך השכל. יש מצב שהשמיעה היא כל כך ברורה כמו ראייה. זה מה שהיה מתן תורה. עולם רואים את הקולות, לראות דבר שבעצם צריכים לשמוע. ראייה הכי ברורה שיש. המצג של מתן תורה היה הר פוער באש, אש ענקית, אש גדולה. משה רבנו עולה אל ההר, וההר ממשיך לבאור, ותחת ההר הבוער, עם ישראל עושה עגל למטה. משה רבנו יורד בירזיים בתמוז ושובר את הלוחות. אם ניקח את כל מעמד הר סיני, בסופו של דבר זה מתכנס אל הלוחות שאותם עם ישראל קיבלו. ועם זה צריכים ללכת, עם הלוחות האלה. את הלוחות האלה, את מעמד הר סיני, משה רבנו משבר תחת ההר. זאת אומרת, נקודת המעבר ממתן תורה לאחרך את העגל זה, מדבר אחד שלם, מהשברים, מהפיזור. מתן תורה התפזר לה. כבר לא רואים דבר שלם. אין כבר רואים את הקולות, והכל נשבר. עכשיו זה לך לאסוף את השברים. בארון, לוחות ושברי לוחות מונחים בארון. יש לוחות שניות, משה רבנו כבר, זה כבר פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים. הלוחות הראשונים זה המכתב, מכתב אלוקים, חרות על הלוחות, זה הכל היה מעשה אלוקים, הכל היה. הלוחות התנו קומפלט משמיים. לוחות שניים זה כבר לא קל. כשהוא אומר לנו שרבנו פסול לך, אתה תביא את האבן, אני אכתוב לך, תבטיע ללוחות את הדברים אשר היו, הדברים, את הלוחות הראשונים אשר שיבה. זה כבר לוחות בדרגה אחרת. זה קרה י"ז בתמוז. התחנה עברה, חמישה דברים אמרו לאותינו י"ז בתמוז, זה חמישה בתשעה הבאה, בתחנה הבאה זה יהיה חטא המרגלים. חטא המרגלים זה היה בחודש אב, למעלה משנה אחרי י"ז בתמוז של הלוחות. הלוחות זה היה י"ז בתמוז, סך הכל 3-4 חודשים אחרי שהם יצאו ממצרים. הם יצאו בניסן, עכשיו אייר, סיוון, תמוז. ואז משה עלה לעוד 40 יום, ועוד 40 יום ירד ביום הכיפורים עם לוחות שניות, ואז הצטוו על המשכן, בנו את המשכן, גמרו לבנות אותו בחנוכה, ועמד סגור עד ניסן, בניסן הקימו את המשכן, והיא ביום השמיני קרא משה אל אהרון, הקימו אותו. הלכה למעשה, אחרי שבעת ימי המילואים שהיו בסוף חודש אדם, מחדגים על באדם. ביום השמיני, בשבעת ימי המילואים, זה היה באלף בניסן, יום שנתנו בו עשרה עטרות, אלף בניסן זה כבר השנה השנייה. השנה מתחילה לעבוד בניסן, שנה אחרי יציאת מצרים. ובאייר, סוף אייר של חוד המרגלים, הם הגיעו בתשעה באב. שנה שנייה. חודש ושנה אחרי שבירת הלוחות. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, וביום פוקדי ופקדתי. איפה זה כתוב? זה כתוב על הלוחות. הקדוש ברוך הוא רוצה להחית את עם ישראל, השם ישמור. משה רבינו התפלל, לא ולא ולא ולא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בסדר. וביום פוקדי ופקדתי. וביום פוקדי במרגלים ופקדתי עליהם את אבון העגל. מחלק את זה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תראה, עונש לא עונש, קרה פה משהו בחטא העגל. משהו פה התפרק. הפירוק הזה, את כל המשמעויות שלו לא רואים עכשיו. אבל יהיה לזה משמעויות, משמעויות שהן אי אפשר יהיה לעבור עליהן. אתה תראה, זה יגיע. העונש הוא לא מובן שאתה עשת משהו לקבל סתירה. אלא צריך לבוא כאן תיקון. אין תיקון כי יש שבר. השבר הזה יבוא לידי ביטוי במעשה הבא. המרגלים זה תוצאה של חטא העגל. זה תוצאה מתבקשת לחטא העגל. אם במרגלים הרעיון היה שהם שמעו לא נכון, הכוונה היא, הם השמיע, הכיבוד של התובנות היו לא נכונות. כלב ויושע אמרו משהו, המרגלים אמרו משהו אחר, הם קיבצו, קיבלו מסר לא נכון. לא בנו את המסר הנכון, זו העבודה שלהם הייתה.
הם לא יכלו לקבץ אותה כמו שצריך אחרי שהם עשו את העגל והם פירקו את הלוחות לחלקים. זה עולם של פירוק, זה עולם שכבר מאוד קשה לאסוף את השברים. וביום פוקדים המרגלים ופקעתי אליהם את אדון העגל, זה הולך להגיע. הדבר הראשון שקרה, בתשעה באב, שנה וחודש אחרי חטא העגל, שנה וחודש אחרי, זה אחד כנגד אחד, אחד כנגד אחד. אותה האש הגדולה, אותה האש הגדולה שהייתה בהר סיני, מכאן ואילך כבר אצל המקובלים, תמיד זה נקרא ניצוצות. ניצוצות של קדושה. אש זה ריכוז גדול של ניצוצות. וכשהאש מתפזרת, אז מגיצים, יש ניצוצות. יש ניצוצות. קרא לכם חז"ל, קרא לפני כן. חטא המרגלים כתוב שכל האנשים שמגיל 20 עד גיל 60 כולם ימותו במדבר. פחות מגיל 20 יישארו לחיות, מעל גיל 60 יישארו לחיות, בין 20 ל-60, וכל שנה שנתון 60 מת, כל שנה. אלה שהגיעו לגיל 60 מתו, מתו, מתו. זה כתוב שזה בין 20 ל-60, זה 40 שנה. כל שנה שנתון 60 מת. רגע. אבל המרגלים זה היה בשנה השנייה ליציאת מצרים. יש עוד 39 שנה. אז זה לא מגיל 20 עד גיל 60, זה גיל 20 עד גיל שבלי 59. מה קורה פה? אומר רש"י, וביום פוקדי ופקדתי, במרגלים ימותו כל אלה שהיום בגיל, כבר מגיל 20, בעגל, מהשנה הראשונה. מהשנה הראשונה ליציאת מצרים, כל אלה שהיו בטווח בין 20 ל-60 ימותו כל 40 שנה, אפילו שהעגל היה, המרגלים היה רק שנה אחרי. כן, אבל מה שקרה במרגלים זה תוצאה של העגל. אז כבר אלה שהיו בעגל בגיל 20 עד 60, הם אלה שיש. המרגלים זה רק היה צריכים לגלות, זה יקרה, אבל כבר זה כבר קרה. האבן כבר הושלכה, החלום עוד לא התנפץ, אבל האבן כבר הושלכה כבר. זה יקרה עוד רגע. ובעצם סופרים את הזמן מהרגע שהשליחו את האבן, זה בחטא העגל. אומרים חז"ל, אמר רבי אלעזר, לו הגלה הקדוש ברוך הוא את ישראל לבין האומות אלא כדי שיתווספו עליהם גרים. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, מה הכוונה שהתווספו עליהם גרים? הרי כתוב, אנחנו, יש מצווה מאוד לקרב את הגרים, אבל אין מצווה לגייר אנשים. מי שעבר את כל המסלול והתגייר, מוזרים לאהוב אותו יותר מאשר מוזרים לאהוב יהודי. הרי בן אברהם, יצחק ויעקב, אבל אין שום מצווה לגרום לגייר. לא, קשים גרים לישראל כספחת. אז מה זה הדבר הזה? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, התכלית הוא כדי שתוציא הניצוצות הקדישים מהאומות. יש ניצוצות בכל העולם, צריך להוציא אותן. איזה ניצוצות אלה? זה בחטא העגל. חטא העגל היה משהו אחד שהיה פה, זה התפזר. ופרשו בספרים הקדושים, דין הפירוש שהתגיירו מאומות העולם. לא הכוונה היא לגייר, לא זה היה הנקודה. רק שהתווספו עליהם הקדושות הנמצאות באומות העולם. עם ישראל מתפזר. בחטא המרגלים בעצם מה נגזר? שעם ישראל, אתם בחיתם בחייה של חינם, אני אקבע לכם בחייה לדורות. מכאן ואילך, גלויות. גלויות, מה העיקר שלהם אמרנו מקודם? זה הפיזור בכל העולם. מה זה הפיזור? למה הפיזור? כדי לאסוף את כל מה שפיזרתם. אתם פיזרתם, אתם שברתם את הלוחות. אתם הרסתם את הלוחות הראשונות. עכשיו יש שברים. מאש אחת גדולה, יש עכשיו ניצוצות שהתפזרו. צריך לאסוף אותם. אתם תסתובבו בכל העולם, עד המקום הכי נידח בעולם. אני כל כך הרבה פעמים בחיים, אנשים סיפרו לי שהם היו במקומות הכי נידחים בעולם, ואתה לא מאמין, היה שם הישראלים. מקומות הכי נידחים בעולם. כפרים נידחים בנפאל. בשוק יש בסטה ישראלי מוכר. מה הוא עושה שם? ילד טוב מבית טוב. זה כמו גורל כזה, שהיהודים התפזרו בכל מקום בעולם. אמר לי פעם איזה יהודי אחד חשוב מאוד, במקרה הוא זה שאמר את השיעור הזה גם כן. מישה שפירא.
הוא אמר שכמעט בכל שדה תעופה בעולם אפשר בכל רגע נתון לעשות מניעה. יש יהודי בכל מקום. היהודי זה מושג היהודי הנודד. חסרי מנוחה. אנחנו לא יודעים מה עניינם של כל אחד, שהוא לכל אחד יש תפקיד. אבל זה קל מאוד לראות את המבנה הזה. היסוד הוא שמה ישראל, לאסוף ולקבץ. עם ישראל פירק את הכל בחטא העגל. את הפירוק הזה צריך לתקן. המרגלים שהם תוצאה ישירה לחטא העגל, זה מפה יוצא, מגיעה הגלות. הגלות זה לא עונש, הגלות זה התיקון. התיקון זה לאסוף את הכל לחזרה. לאסוף את הכל לחזרה. כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, אמרו עתידה תורה שתשתכח מישראל. שנאמר, הנה ימים באים נאום השם אלוקים, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דברי השם. מה זה לשמוע את דבר השם? דבר השם, אומרת הגמרא, זו הלכה. דבר השם זה הקץ. דבר השם זו הנבואה. אין, לא שומעים. המשך הפסוק, ונאו מים עד ים ומצפון ועד מזרח, ישוטט ולבקש את דבר השם ולא ימצאו. מסתובבו בכל העולם לחפש, לא ימצאו. מה אתם מחפשים? מסתובבים בכל מקום. אמרו חכמים, עתידה אישה שתיטול כיכר של תרומה ותחזור בבתי כנסיות ובבתי מדרשות לידה עם טמאי ועם טהוראי. תשאל שאלה, זה טמא טהור, טמא טהור. ואין מבין עם טהוראי ועם טמאי. לא ידעו לענות לה. ככה חכמים אומרים. תניא רבי שמעון בן יוחאי אומר, חס ושלום שתשתכח תורה מישראל. שנאמר, כי לא תשכח מזאת. אלא מה אני מקיים ושוטטו לבקש את דבר השם ולא ימצאו? מה זה? שלא ימצאו הלכה ברורה או משנה ברורה במקום אחד. לא יהיה הכל במקום אחד. לא יהיה זה בסמדרש אחד שהכל נמצא שם. אין. פה יהיה קצת מזה, ופה יהיה קצת מזה, ופה יהיה קצת מזה. אין מקום אחד שיש בו הכל. זה שיש יהודים שחושבים שבעדה שלהם, בבית מדרש שלהם, יודעים הכל על הכל, כי הם לא למדו. זה חלק מזה, זה שלא יודעים. אין דבר כזה. אומר המהר"ל, ומה שאמר רבי שמעון חס ושלום שתשתכח תורה מישראל, רצה לומר כי התורה היא צורת ישראל. התורה זה כמו הצורה של עם ישראל. וכפי מה שהם ישראל בעצמם, כך התורה. וכאשר גזר השם יתברך גלות על ישראל והם מפוזרים ומפורדים בכל העולם, כך לא תימצא התורה רק מפוזר ומפורד, ולא תימצא הלכה ברורה במקום אחד. לכל עדה יש לה את הדברים המיוחדים שלה, לכל בסמדר שיש לו את הדברים המיוחדים שלו. אין מקום אחד שהוא מושלם. אין. פשוט לא יכול להיות גם. הלוחות נשברו. צריך לאסוף אותם, לחבר אותם. זה הגלות, זה מה שאנחנו עושים. זה המצב שלנו, אנחנו מפורדים. חודש אב, בעצם מונחות בו שתי הצדדים של אותה המטבע. חודש אב זה חטא המרגלים. פה בעצם עם ישראל שמע לא טוב, חיבר. הגיע למצב שהם שמעו ש... אפילו בעל הבית לא יכול להוציא כלה משם. ארץ אוכלת יושביה, כי חזק הוא ממנו. לא מוכל להיכנס אל הארץ. ארץ טובה, אבל לא מוכל. חזק הוא ממנו, ככה בוא אמר לי. עם ישראל שומע דבר כזה. כלב ויהושע צועקים, אך בהשם אל תמרודו. הקדוש ברוך הוא יכניס אותה, יביא אותה. שומעים לא נכון, זה בחודש הזה. החודש הזה הופך להיות בעצם הבניין אב, זה חודש של שמיעה, אבל הוא הפך להיות חודש שלא שומעים בו. לא שומעים בחודש הזה. פעמיים עם ישראל יוצא לגלות, כבר מקבלים את ארץ ישראל, במקום לעשות כאן מה שצריך, מחרבים הכל. ופעמיים יוצאים לגלויות. נחרב בבית המקדש הראשון, ונחרב בבית המקדש השני, זה חודש שהוא מיוחד לאי שמיעה. איזה שבט נמצא בחודש אב? מלבית שבטים.
לפי איך שהאריזה והגון מסדרים את זה, חודש אב זה שבט שמעון. שמיעה, שמעון. מה אמר סבא יעקב לשמעון? שמעון ולוי אחים כלי חמאס מחברותיה, אפיצם ביעקב, חלקם בישראל. אפיצם, אין שמיעה. הם לא התייעצו עם יעקב. הם עשו משהו בלי להתייעץ. שבט לוי תיקן את זה. מי להשם אליי, חטא העגל, היחידים שלא היו בחטא העגל, שבט לוי. שבט שמעון, חודש אב, חודש של השמיעה. אבל מה שנקרא, איך לא לשמוע. לא, שמיעה לא נכונה. שומעים, לא נכון אבל. לא יודעים לחבר, לא יודעים לעשות עם משהו, לא יודעים לעשות עם משהו. וחודש אב, שבט שמעון, השבט שבחודש שלו פעמיים עם ישראל מאבד את ארץ ישראל, שבט שמעון זה השבט היחיד שלא נחל בארץ. הלוויים קיבלו ערים. קיבלו ערים. שבט שמעון לא קיבל נחלה. שבט יהודה אומר לו, בוא תלחם איתי, ואני אתן לך מחלקי. הוא נתן לו בנגב, ליהודך. היה לו חלק גדול. הוא נתן לשמעון, בוא אתן לך משלי. שבט שמעון לא קיבל חלק בארץ. השבט שהוא בחודש אב, זה השבט שלא מקבל, שחודש אב שבו מאבדים את ארץ ישראל, זה השבט שלא קיבל את ארץ ישראל. לא קיבל חלק. לא קיבל. יהודה נתן לו איפה לבוא. שבט יהודה. במספר ירחים על יבוא, ככה כתוב על חודש אב. אין בו ברכה בחודש הזה. יהודי עם גוי שיש לו עסק, משפט, לא בזמן הזה. זה הצד הלא מחמיא של החודש הזה. אמר רבי שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב וכיום הכיפורים, שבהן בנות ירושלים יוצאות בכלי זהב, בכלי לבן שאולים כדי שלא לבייש את מי שאין. ובנות ירושלים יוצאות וחולות בקרמים. לכן הוא אומר, צאנה וראינה בנות ציון במלך שלמה באתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו ויום שמחת ליבו. ביום חתונתו זה מתן תורה ויום שמחת ליבו זה בעניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו אמן. ככה המשנה בתענית אומרת. זאת אומרת הגמרא, טוב, לא היו ימים טובים בישראל כיום הכיפורים וכט"ו באב. היום אנשים אוהבים את ט"ו באב, לא כל כך אוהבים את יום כיפור. הגמרא זה היה הפוך, הגמרא אומרת, יום הכיפורים אני מבין, כולם אוהבים, יום מחילה, סליחה וכפרה, הזדמנות פעם בשנה, פעולת כביסה, נקה הכל. אנשים אמרו, והגמרא אומרת, בשלם היום הכיפורי, יום מחילה, סליחה, אני מבינים, יום טוב כזה, איזה יום, זה היום הכי שמח בשנה. אבל ט"ו באב, מה היה בט"ו באב? מביאה הגמרא רשימה של דברים. אמר רבי יהודה, אמר שמואל, יום שהותרו שבטים לבוא זה בזה. בנות צלופחד, באו ואמרו, למה היא גרה? אנחנו לא מקבלות נחלה, נחלת אבינו, אבינו מת בלא בנים. התחדשה פרשת נחלאות, שגם בנות יורשות. אז הן מקבלות חלק, אבל אז אמר משה רבנו, אחר כך הגיעו בני מנשה, בגלעד, ואמרו, בני מנשה, אמרו, עכשיו בנות צלופחד יורשות, הם התחתנו עם אנשים משבטים אחרים, הבנים שלהם כבר היו משבטים אחרים, היא גרה מנחלת שבט מנשה. אז התקבעה הלכה, משה רבינו קבע, לפי השם, שבדורות האלה, כדי שלא תיסוב נחלה משבט לשבט, אז בנות צלופחד התחתנו עם בני מנשה, להישאר בשבט, כדי שהנחלה תישאר בשבט, בסוף הכל יישאר בשבט, לא יודע. וזה דבר שנהג בכל השבטים למשך כמה מאות שנה, עד שחכמים עצרו את זה, כי יש להם בדיוק מהפסוק, עד מתי, עד כמה וכולי, עצרו את זה. יום שהותרו שבטים לבוא זה בזה, להתחתן אחד עם השני, זה היה בט"ו באב, אז קבעו את זה. היה שמחה גדולה לעם ישראל. מתחתנים אחד עם השני. אמר רב יוסף, אמר רב נחמן, יום שהותר שבט בנימין לבוא בקהל. שבט בנימין, פילגש בגיפה, סוף ספר שופטים. כל הסיפור הזוועתי שהיה שם. הסוף היה ששבט בנימין הוכחד, שרו 600 גברים.
ועם ישראל נשבע שאף אחד לא ייתן את ביתו לשבט בנימין. יש 600 דברים. ואז עם ישראל אמר, ייקח את שבט מישראל. לא יהיה שבט. חייבים לתת. איך עושים? התירו אותם. איך התירו? מה התירו? סוגיות, אבל התירו אותם לבוא בקהל. הותרו שבט בנימין. רבא בר חנה, זה היה מטובה, לא שמח. רבא בר חנה אמר רבי יוחנן, יום שקלו בו מתי מדבר. ביום שמתי מדבר הפסיקו למות. זה לא בדיוק שהם קלו באותו בטו באב, אלא הם הפסיקו בתשעה באב כבר למות. אבל לא חשבו, אולי יש טעות, אולי זה, כי לא הסתדר להם, חיכו שבעה ימים, ראו ש... אם תספרו שבעה ימים מתשעה באב, תשעה באב, ת' י' י' א' ב' י' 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 דאמר מר, עד שלא קלו מתי מדבר, לא היה דיבור עם משה רבינו. הקדוש ברוך הוא לא דיבר עם משה פה אל פה הדבר בו, כמו חיבה. הדיבור היה בריחוק. כל זמן שמתי, כל האלה של חטא המרגלים, בוגרי חטא המרגלים, עדיין היו חיים, אז הוא היה בקשר עם משה רבינו, אבל בריחוק. מה משה רבינו השם? הוא הרועה של הכבשים. כל הדיבור אליו בשביליו. יש בו בריחוק. תמו כל הדור הזה, חזר הדיבור. עכשיו הדיבור הוא כבר בהערת פנים, תוך שמחה. היה שמחה גדולה בעם ישראל הזה. זה היה לטובעת. אולה אמר, יום שביטל בהושע בן אלה פרדסאות שהושיב ירובם בן נבט על הדרכים שלא יעלו ישראל לרגל. ואמר, לאיזה שיר צויין. הושע בן אלה היה המלך האחרון, אם אני לא טועה, במלכי ישראל. אז כבר הגיעו האשורים, הגלו את עם ישראל. עשרת השבטים. עד אז ירובעם בן נבט המלך הראשון מעשרת השבטים. הוא אמר, אני לא אתן לעם ישראל לעשרת השבטים לעלות לירושלים לרגל. כי ההלכה אומרת שרק מלכי בית דוד יושבים בעזרה. מלכי ישראל לא אסור להם לשבת בעזרה. אומר, אני אבוא לשם, אני ירובעם בן נבט, ויש שם רחבעם בן שלמה. הוא יישב, אני אעמוד. יגידו עם ישראל, זה לא אומר לזה. ואז הם ידיחו אותי. פחד. מה עשה? ימין שני עגלים, עגלים, שני עגלים, אחד בדן, אחד הרשב אמר, וסיפור שיב, מחסומים על הדרכים, אין לעלות לירושלים, נגמר. וזה החזיק מאות שנים, עד משה בן אלה. ועד כדי כך שואלת, אני אומר, הוא הסיר את זה, אז למה בזמנו הגיעו האשורים? כי הוא לא אמר עכשיו כולם יעלו לירושלים, הוא אמר, לאיזה שירצו יעלו. אמרה, מדינה זה, מדינה חופשית, מדינה ליברלית, כל אחד עשה מבא, לא מי שרצה ילך לעגל, מי שרצה שילך לירושלים. לא חיילים, לא רביסטים. הוא לא השמיד את העגלים, הוא לא לקח את עם ישראל לירושלים. כוח הביטוי. רב מתנה אמר, יום שניתנו בו הרוגי ביתר לגבורה. זה כבר אחרי חורבן בית שני, מרד בר כוכבא, 52 שנה אחרי החורבן. ביתר עיר גדולה, עיר ואם בישראל, כולם מתו. ואדריאנוס קיסר, חורבן היה אצל אספסיאנוס עם בנו טיטוס. עברו השנים, יש אדריאנוס קיסר. אדריאנוס, הוא חסנה את היהודים, הוא לא נתן להרוגי שיקברו את הרוגי ביתר. מאות אלפים, לא יודע, מיליונים, אפשר לדעת בדיוק לכמויות שהיה שם. שנים יחזיק את הגופות, והיה נס שהגופות לא ישריחו, שרו בשלמות. וכתוב שיום שניתנו הרוגי ביתה לבוא בקבורה, זה היה ט"ו באב. הוא ביטל את הגזרה, אמר אפשר לקבור, לא יודע, והוא או שקיסר שבא, אולי זה קיסר שבא אחריו, אמר אפשר לקבור אותם, זה היה בט"ו באב. היה שמחה גדולה לעם ישראל, ישב להם כמו אבן על הלב שהרוגי ביתה מוטלים בביזיון. אנחנו קברו את כולם. כשקברו את כולם, תקנו ברכת הטוב והמיטיב. הברכה הרביעית בברכת המזון. אנחנו כל יום שאוכל פת אומר את זה. הטוב והמיטיב, הטוב שלו הצריכו, והמיטיב שהובאו לקבורה. אולי זה היה, ט"ו באב, ניתנו לקבורה. רבא ורב יוסף דמת רבי הוא יום שהיו פוסקים בו מלאכות עצים למערכה, וקראו לו יום תבר מגל. כל שנה המזבח צריך הספקה של עצים. עצים, אסור להביא עצים עם ריקבון, עם תולעים. עץ שהוא מוטלע, זה לא יפה להביא עץ כזה למזבח עם תולעים, צריך להביא עצים יפים, יבשים כמו שצריך.
אז היו חוטבים את העצים, מכינים אותם בקיץ, עד ט"ו באב. וט"ו באב הפסיקו לכרות. למה? כי מה שיחדבו מכאן ואילך לא יספיק להתייבש עד החורף. אז עד כאן. עכשיו, אין מה לעשות, צריכים לחטוב הרבה עצים. יצאו אנשים, עזבו את הבתי מדרש והלכו לחטוב עצים. ביום ששברו את זה, חזרו לבית מדרש. מכאן ואילך, דמוסיף יוסיף, ודלא מוסיף יאסף. אומר רש"י, מה זה דמוסיף יוסיף? מי שמוסיף מן הלילה על היום לשנות, ללמוד, יוסיף ימים. שמתוך שהלילות מאריכים צריך לעסוק בלימודו גם בלילה. בלילה צריך לישון, אבל אם יש לילה ארוך, כמה צריך לישון? אפשר ללמוד בלילה, הרי כבר לא. אפשר גם לספיק לישון וגם ללמוד. מיתו באב, הלילות מתחילים להתארך. עד עכשיו, היום גדל וקיצץ את הלילה. עכשיו, בט"ו באב, הלילות מתחילים להתארך. יש מספיק זמן, ישנת מספיק, תקום, תלמד. דמוסיף, יוסיף, מי שילמד, יוסיפו לו ימים. יוסיפו לו ימים, שנות חיים, ככה כתוב, יאריך ימים. ודלא מוסיף, מי שלא לומד בלילה, יאסף. אומרת הגמרא, מה יאסף? זה יאסף. אמר רב יוסף, תקברי אמי. אמא שלו תקבור אותו. דרך של עולם זה שילדים קוברים את ההורים. מצב לא נורמלי, הורים קוברים את הילדים. זה לא צחוק. אומר רבי צדוק הכהן, נראה לו שהיה החג הזה של ט"ו באב שבעה ימים. יש לו הוכחה גדולה מאוד מהגמרא, שהגמרא אומרת שימי האבל זה נלמדים מימי השמחה, וימי השמחה נלמדים מימי האבל. הימים שהם היו, כן, בזמן בית שני. בזמן בית שני. יש בית מקדש, צמו בתשעה באב, י"ז בתמוז, עשרה בטבת. לא צמו. כתוב יום, צום הרביעי, וצום החמישי, וצום העשירי. הם כולם יהפכו לששון ולשמחה. בזמן בית שני, שהיה בית מקדש, עשרה בטבת, י"ז בתמוז, תשעה באב, זה היה ימי שמחה. נבנה הבית. ברור, העולם חזר אליהם. חזר אליהם, אמנם לא פה בית ראשון, אבל חזר. נחרב הבית השני, חזרו הצומות של הנביאים. עשרה בטבת, צום דליה, כל הצומות חזרו. צום השביעי, צום הרביעי, צום החמישי, תמוז זה הרביעי, חודש אב זה החמישי, השביעי זה צום דליה, וצום העשירי זה עשרה בטבת. כל הארבעה הצומות חזרו. נחרב הבית שוב, אז הצומות, תקנת הנביאים, חזרה וחזרה. לא בדיוק בראשונים, באיזה דרגה, אבל חזר. אנחנו צמים את זה. בזמן בית שני, כמה ימים היה חג? תשעה באב, כמה ימים היה חג? שבעה ימים. מתשעה באב עד ט"ו באב. ובט"ו באב, בעיצומו של החג, כן, החג תמיד הוא עולה, כמו שבת. סעודה ראשונה, בחשיבות שלה, היא פחות מהסעודה השנייה. והראיה, שאנשים מפארים את סעודת ליל שבת יותר מאשר סעודת הבוקר. אם אנשים עושים את זה, סימן שתמיד הם עושים הרי לא נכון. סעודת הבוקר יותר חשובה מסעודת הלילה. והשבת ככה עולה ועולה. סעודה שלישית, זמן, סוף השבת זה כבר נקרא רבה דרבין השעה. שבת בשיא שלה. זה השעה שכבר אנשים כבר נגמר להם מהשבת. כי השבת היא כל כך גבוהה ואנחנו כל כך קטנים כבר כבדה לנו. כשהשבת היא במינונים קטנים, עוד מתאים לנו, בליל שבת, אנחנו עריות בליל שבת, אוכלים עד שלומדים את ההכרה. בשבת כבר, סוף השבת, כבר כבד עליהם, כבר השבת כל כך גדולה, ואנחנו כל כך קטנים, מבחינה רוחנית, אין לנו כלים להכיל את זה. אבל זו השעה הגדולה של השבת. רבה דרבין. אז גם החג הזה התקדם, הט"ו באב, ט"ו באב, שבו בנות ירושלים היו יוצאות וחולות בכרמים. בט"ו באב, וביום הכיפורים. ביום צום, ביום הכיפורים. תחשבו, עם ישראל יושב, בית המקדש, עומד שם, מחכים, הסעירים משתלחים, כל הזה, תחשבו את מה היה, ובאותו זמן בנות ישראל יוצאות וחולות בכרמים, וגברים, בחורים צעירים הולכים שם בכרמים. אתה אומר, רגע, זה לא אמיתי מה שקורה פה. מה, זה יום הכיפורים? זה יום הכיפורים. לנו זה לא נתפס, כי אצלנו כל הנושא של גברים ונשים זה תינופת אחת גדולה. אז אתה אומר תינופת, אבל לא ביום כיפור, יש גבול לכל תעלול.
אבל ברגע שגברים ונשים זה הכל קדושה שבקדושות, אז הזמן הכי מתאים זה ביום הכיפורים. יום הכיפורים, הכל בקדושה ובטהרה. באמת נכון, שיתוך נכון, באמת. מה השם רוצה? איזה שידוך השם רוצה בשבילי? בונים את הבית על אדני קודש, זה היום כיפור. וט"ו באב. ט"ו באב, אחרי החג הגדול הזה, יש חג של העם. ט"ו באב, כך הוא מוכיח את זה שם. הוא מוכיח שלא הרבה דיבורים שאומר רבי צבא הכהן מדברים. הוא מביא פסיקתא, אומר שגם בפסיקתא זה ככה משהו. מה כדור הפסיקתא? אמר רב אבון, לכאן מהמורה ארץ ישראל, עלה אריה במזל אריה והחריב את אריאל. אריאל זה בית המקדש. עכשיו, אריאל זה גם שם של אריה. אריה נקרא אריה, אריאל, אבי, יש כמה שמות לחיה הזו שנקראת אריה. עלה אריה במזל אריה והחריב את אריאל. עלה אריה זה נבוכדנצר הרשע. נכתיב בעלה ארי מסופו. יש פסוק עליו, נקרא אריה. במזל אריה, שזה חודש אב. עלה נבוכדנצר בחודש אב, והחריב אריאל, והחריב את בית המקדש. על מנת שיבוא אריה במזל אריה ויבנה אריאל. התיקון של זה יהיה שיבוא אריה במזל אריה ויבנה את בית המקדש. זה הקדוש ברוך הוא דכתיב באריה שאג מלא עירה. במזל אריה, והפכתי אבלם לססון. בית המקדש השלישי ייבנה בחודש אב. שמעתם כזה מדרש? אני לא שמעתי פה. עד שראיתי את רבי צדוק הכהן מלובלין. ויבנה אריאל. הוא נחרב באב, הוא ייבנה באב. וזה, זה עכשיו, זה הט"ו באב. ט"ו באב זה היום, מתשעה באב שהוא נחרב, עד ט"ו באב, בחודש אב ייבנה בית המקדש. וזה אומר רבי צדוק, זה היום טב. יותרו שבטים לבוא זה בזה. התאחדות כל השבטים יחד מורה היות כולם עם אחד ולא כל שבט עם בפני עצמו. כשהם לא התערבבו אחד עם השני, זה היה רק כאילו זה היה לנו את בית עמים. אלה לא קשורים לאלה, לא מתחתנים. היה שמחה גדולה, יום שהותרו שבטים זה לבוא זה בזה, זה לא שנפתח שוק השידוכים הגדול, זה לא היה עניין. פתאום עכשיו יש מאגר גברים ונשים בלתי נדלה. לא זה היה הפואנטה, לא זה הייתה השמחה. אלא עד אז היה כמו י"ב עמים. אנחנו עם אחד, עם אחד, לא אחיד, אחד. עכשיו תראו כל הדברים. בנות ירושלים יוצאות וחולות בכרמים. הקמת בית זה חיבור, איש ואישה. והחיבור שלהם זה חיבור שהוא רק שלהם, ואף אחד לא יכול להיכנס ביניהם. זה מיוחד רק להם, הוא והיא, היא והוא. זהו, אין עוד כזה בעולם. לא היה ולא יהיה עד שיבוא המשיח. לא יכול להיות גם. זה רק הם, חיבור. חודש השמיעה, חודש החיבורים. הותרו שבטים לבוא זה בזה, חיבור. הותר שבט בנימין לבוא, חיבור. עד שלא כלו מתי מדבר, לא היה דיבור עם משה. דיבור זה מראה על חיבור. כשאני לא אוהב מישהו, לא מחבב מישהו, אז אני אומר, אני לא מדבר איתך. לא רוצה לדבר איתו בכלל. הדיבור זה קשר, קשר זה חיבור. אנחנו מבטאים קשר על ידי דיבור, קשר. לא היה דיבור עם משה, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא היה לא מחובר איתנו, החיבור היה במינון נמוך. בט"ו באב, החיבור חזר, חיבור. ביטל בראשי הבן אלה פרדסאות, את המחסומים, עם ישראל התחבר בחזרה אל ירושלים, חיבור, ט"ו באב. ניתנו הרוגי ביתר לקבורה. כי עפר אתה ואל עפר תשוב, כדי להגיע אל תחיית המתים, לעולם הבא צריך למות, ולמות ולהיקבר, לכן יש הרבה הלכות חמורות. זה הסדר של הבריאה, כי עפר אתה ואל עפר תשוב. הוא לא נתן לזה לקרות, לא נתן להם לבוא לקבורה, לגמור את התפקיד שלהם, התיקון שלהם. ניתנו לבוא לקבורה, מסגר המעגל, הלאה. שהיו פוסקים בו מלכרות עצים. הגמרא אומרת, מה הייתה השמחה שלה? שהפסיקו לכרות עצים, מה הייתה השמחה? בסדר, יש עצים בית המקדש, שבאמת שמחה גדולה, אבל בסדר, מה עכשיו? חזרו לבית מדרש, היו אנוסים, צריכים להכין עצים לבית המקדש. כל אלה שחטבו עצים עכשיו חוזרים ללמוד, מכאן ואילך, זה מוסיף יוסיף, ודלא מוסיף יאשר. חוזרים בחזרה, יחזור לתלמודו. אדם צריך לצאת לעבוד, צריך לצאת לחופש, צריך לצאת לזה, והיה מיד ישוב לתלמודו. מיד ישוב לתלמודו.
זה הסוגיה של ט"ו באב, חודש אב, זה החודש של החיבור, להיבנה בית המקדש במהרה בימינו, כמו שהמשנה, זה מה שממש אומר הפסיקתא, זה משהו במשנה. יום חתונתו זה מתן תורה, וביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו, אמן. יום שמחת ליבו זה ט"ו באב, שני ימים. הרי אומר, לא היו ימים טובים כיום הכיפורים וכט"ו באב. וזה שנאמר, צאנה וברנה, בנות ירושלים, במלך שלמה בהתרה שיתרה לבוא ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. יום חתונתו זה מתן תורה. מתן תורה זה לא חג השבועות. חג השבועות הלוחות נשברו. זה נגמר. זה יחזור. אבל עד שזה יחזור, איזה תורה יש לנו? לוחות שניות. לוחות שניות ניתנו לנו ביום הכיפורים. ביום חתונתו זה מתן תורה, זה יום הכיפורים, זה יום טוב לישראל. וביום שמחת ליבו, מה זה השמחת ליבו? זה ט"ו באב, שבו ייבנה בית המקדש במהרה בימינו אמן. זה ממש נכנס בתוך המשנה, אותו פסיקתא שהבאתי לכם. זה יום אחר, זה החודש, וזה החודש שהוא התהפך. חודש, וזה שבט שמעון, הוא לא נדחה מתוך עם ישראל. יש תקלה בתוך עם ישראל, והתקלה הזאת צריכה להתרפא. היא צריכה להתרפא, אבל זה תלוי בנו. כל אחד מאיתנו, כן, בשמע ישראל הקטן שלו, ביומיום הקטן שלו, לדעת לבוא, לחבר את כל הפרטים לאחד גדול, לא אחד. הקדוש ברוך הוא. אז רק זה יכול להביא אותנו אל חודש אב הנכון, כשנפסיק לעשות אותו בצורה הלא נכונה שלו, בצורה של האבל, בצורה של הצרות, בצורה של ה... שזה יתהפך לססון ולשמחה. אבל זה עניינו של החודש. העצב והשמחה, השלוש של האבלות והשבע של הנחמה, הנחמה היא צומחת מתוך האבלות. היא לא מנותקת ממנה. שלוש ועוד שבע זה עשר, זה עשר ספירות, זה ביחד. ותמיד השלוש הם הראש של הכל השבע. הנחמה שתחזיר אותנו לבורא עולם. מחשבה אחרת, כמו שדיברנו בשולים הקודמים. להחזיר אותנו לבורא עולם. זה החודש הזה. ולכן החודש הזה, וזה נסיים. יש לו שם מאוד מוזר. בית חודשים, השמות החודשים שאנחנו מכירים, זה חודשים שהם עלו מבבל. חודש חשבה נקרא ירח בול. יש חודש זיו, חודש יער. שמות שמוזכרים בתנ״ך, אבל חודש, השמות שאנחנו, תשרי, חשוון, כסלו, טבת, שבט אדר, ניסן, נייר, סיוון, כל השמות האלה זה לא עברית, זה לא לשון הקודש. אבל חודש אב, אב זה משלנו, אב. זה מאוד מוזר שבחודש שבו איבדנו הכל, הוא נקרא חודש אב. כי מתי אדם, גבר, זכר, איש, מקבל את התואר אב, כשהוא מוליד בן? עד שהוא לא מוליד בן, הוא לא אב. אבא, אבא, להיות אבא זה רק אחרי שיש בן. זאת אומרת, הביטוי אב זה משהו שמוליד, לא משהו שהוא לא מוליד. משהו שהוא לא מוליד, הוא לא אב. חודש אב זה החודש שבו אתם בחיתם בחייה של חינה, בחייה לדורות, דורות, דורות. זה חודש של חורבנות, חודש של הכל הפסקות. לא, חודש אב זה חודש שמוליד. כי השלוש של ה... זה מה שאמור להוליד את הנחמה, זה מוליד אותה. ומחודש אב אנחנו מולידים את חודש אלול, ואלול מוביל אותנו לראש השנה, לעשות עם התשובה אל יום הכיפורים, שזה לוחות שניות, זה הוליד משהו. זה מוליד את התורה שיש לנו. ואם נעשה את זה כמו שצריך, אנחנו נחזור אל המתכונת שהייתה צריכה להיות. שיום חתונתו זה חג השבועות, ויום שמחת ליבו זה ט"ו באב שיבנה בית המקדש במהרה בימינו אמן.